2,300 שקלים הנחה על המזרן הישן. תתחילו להעמיס. גוד נייט. המפעיל בניקולטי. עד 50% הנחה על מגוון מערכות הישיבה שבמבצע. ניקולטי. משקפי שמש אופטיים ומשקפי ראייה שני זוגות ב-399 שקלים. קרולינה לב גברלין, פרו-אופטיק. עכשיו אנחנו אומרים לילה טוב לרומי הרוש. לילה טוב, מירב. הפעם את מכניסה אותנו למטבח ומביאה לנו כמה רעיונות שיכולים להפוך את החיים שלנו שם הרבה יותר קלים, ואני אוהבת את זה. נכון, כי סוף סוף באווירת הסרת המגבלות פה של הקורונה כאן בארץ, והעובדה שימי הקיץ החמים כבר כאן, כולנו חיכינו סוף סוף לחזור ולארח בבית, אז תראי כמה מוצרים שישדרגו את המטבחים שלנו. המוצר הראשון הוא מקרר שיכול להחליף צבעים. מה הכוונה? סדרת המקררים וריו סטייל של חברת בוש מסבירה כי באמצעות מערכת חדשנית הכוללת שילוב חכם של תפסים קטנים ומגנטים בלתי נראים, אפשר לשנות את חיפויי המקרר. 24 צבעים שונים של חיפויים קיימים, ויש צבעים שמתאימים במיוחד לקיץ, כמו ורוד, כתום, פנינה, תכלת וצהוב. טוב, אז אם היה משהו שלא הייתי צריכה להתלבט לגביו עד עכשיו, אז הנה, צריך גם לבחור צבעים מתאימים של המקרר למטבח. בבקשה, ואם יש לך, אני ככה חושפת בפנייך התלבטות נוספת, אם את מעוניינת במקרר ליינות בלבד, כזה שמפנק אותנו במיוחד בקיץ, אז שימי לב למקרר יינות של חברת סמג. הוא מכיל 21 בקבוקים ויש בו וי-פיי. את יכולה לשלוט עליו דרך אפליקציה. אם תרצי לקרר את היין לפני שאת מגיעה הביתה, או במקרה לבדוק את הטמפרטורה של כל בקבוק, זה אפשרי. בנוסף הוא מגיע עם מגירה, הוא בא כל האביזרים ליין, הוא בנוי בעצמו בתוך ארון, ויש לו 2 מדפי עץ נשלפים. טוב, יפה, אז אחרי שנתתי הוראה לקרר את הרוזה, מה קורה עם כל הכוסות ששתינו? אז בבקשה, הנה פתרון לשטוף את הכוסות מהר ובחוכמה. אז אחרי שכל הבית הפך להיות חכם, הגיע תורו של מדיח הכלים. כן, מדיח חכם עם אפשרות להפעלה דרך אפליקציה, שמאפשרת לנו להפעיל אותו מתי שרק נרצה ואיפה שנרצה. המדיח הוא של חברת קונסטרוקטה, והוא מכיל חיישנים המתאימים באופן אוטומטי את הכמות והטמפרטורה של המים לרמת הלכלוך של הכלים. אפשר פשוט להגדיר את סוג הכלים שהכנסנו, והמדיח יציע תוכנית מתאימה ממש בעבורם. וגם תוכלי להפעיל חצי מדיח ולא לדאוג מבזבוז מים. המדיח יכול לזהות איפה הכלים ולנקות אותם באופן ממוקד. תראה, רומי, ידעתי שתשמחי אותי. בכיף. תודה רבה.